בוקר טוב אמיגוס. לאלו ששלחו לי הודעה בפרטי, בפייסבוק, אני לא עונה אמיגוס פרטי, במיוחד לאנשים מאחורי המקלדת שאני לא מכירה. סורי. אז לבחור ששאלת אותי, בוא אני אענה לך. באמת נעשה גם סדר. אמיגוס, אני גדלתי באימוץ. במשפחה שגדלתי באימוץ, לא המשפחה הספציפית שזה יצא האמא אבא שלקחו אותי וגידלו והאחים. אבל הבני דודים והדודות כל הזמן היו מזכירים לי שאני לא שלהם. היו כל הזמן לועגים לי אמיגוס. כל הזמן קוראים לי בשמות של אותה אישה שיצרה אותי. היו חושבים שאני כמוה אהיה. שהנה אין לה עתיד, אם אמא שלה ככה אז גם הבת תהיה ככה. אז אמיגוס לא. ואני פתחתי את התיק אימוץ שלי בול עוד מעט 12 שנה. כשעוד חייתי פה, ואז עברתי לדרום בעקבות התיק אימוץ שלי. אבל אמיגוס, שפתחתי את התיק אימוץ והכרתי את המשפחה הביולוגית, היה שם סיפור. לא מספיק היא עשתה טעות עם הילדים שלה, היא כמעט עשתה טעות גם עם האחיינים והנכדים שלה. אז עצרנו את זה. מאותו אז שהתחלתי ליצור קשר עם האחים שלי ומצאתי חלק מהאחים, יצאתי פתאום במשפחה איפה גדלתי, לא בסדר, פוגעת. בזמן שכל החיים, אמיגוס, לא תתבלבלו, האנשים היו לועגים לי, צוחקים עליי מהילדות. שאני לא שלהם, שאני לא שלהם, שאני לא דם שלהם, וכל זה, כי הסכסוך שלהם עוד התחיל שמה, בקפקז, שלא תתבלבלו. אחרי שהכרתי את האחים הביולוגיים שלי, אמיגוס, התחלתי להיות בקשר עם חלק, לא מספיק שהופרדנו בילדות, באכזריות. אז כשמצאתי חלק והתחלתי להיות איתם קשר, אז פתאום לא התאים למשפחה שגידלה אותי. כביכול, הבני דודים וכל השאר. למה לא התאים? כי הם כל החיים לכלכו עליהם. ושלא תתבלבלו, יש לי בת דודה שנשואה גם לאחד משלנו. אחרי כל השנים והצחוקים וההלה שהיו צוחקים עליי, גם היא וגם המשפחה שלה, בסופו של דבר השם שלח אותה להתחתן עם אחד משלנו. אז אתם מבינים עד כמה הגלגל עגול? כשהשם רוצה משהו, עושה אותו. מהיום שפתחתי תיק אימוץ, ראו אותי אנשים בזווית עין, במיוחד פה, איפה שגדלתי, איזה חולה, איזה לא יודעת מה. שלא נדבר על הבני דודים שלי מנובחו ורפאילוב שמשחקים לי אותה עברייני צעצוע. עבריינים אתם לא. חוץ מנזקים ולרוץ אחרי התאווה, חביבי, ולעשות כסף ולפגוע אחר כך בחסרי ישע כי לא יכלת עליו, ולפגוע בעצם בנשים בבית, מבחינתי אתה לא עבריין, אתה חתיכת מטומטם שמה ששולט לך במוח זה השימוש יתר שלך, אחי, והתאווה של השטרות, למי יש יותר, למי יש פחות. אז הנה, אני מקווה שעניתי לך, חביבי, על השאלה שלך. לא מצטערת על אף פוסט שלי, חביבי. על אף סרטון שיצא, אמיגוס. הערוץ שלי טיק טוק זמנית סגור כי היה איזה בעיה, בלגן. אז הבטחתי לבן אדם מסוים, נעלתי אותו זמנית. אין ערוץ טיק טוק, גם החדש שנפתח ננעל זמנית. גם ככה הוא כבר נראה לי פרוץ, כמו שאוהבים לעשות לי, גם אם אני סוגרת אותם קצת. אז אני, ועוד דבר חביבי, אני לא שיחקתי אותה כחברת עיני, ואימא של מישהי שם, או הבת זוג של מישהי שם, כמו שעשתה לי הגברת מערד, ששיחקה לי אותה חברת עיני המושלמת, האמא השנייה, אבל בעצם עד שהגיעה לחשבונות בנק שלי יחד עם זיסו, קרין וזיסו. היא שלהם הם קיבלו כבר, לפחות אחת מהם קיבלה את המנת שמיים שלה, אכלה אותה בכיף ובאהבה, נראה לי מסכנה. היא מסכנה איפה שלא מאחלת לאף אדם, את מה שהיא אכלה. אבל יש מחיר לכל דבר. הדמעות שהיא גרמה בלילות, הנזקים שהיא עשתה,
האנשים שקפצו עליי אחרי שהיא שדדה אותי בכיף ובאהבה, אחרי ששולם לאישה על השירות שלה, כולל ששולם לה ולזיסו, גם בנימינוב זיסו, גם בבית חולים כשהם היו מטפלות בי, שבעצם ישבתי חצי שנה על כיסא, השירות שלהם כלפיי לא היה בחינם. בגלל זה הגעתי בסורוקה למצב שאני כבר מבקשת תרומות מאנשים, כי לא עמדתי בקצב שלהם. יותר מדי דרשו. ועדיין מסתבר שהיו יושבות בחדרי עיני ובוכות כמה הן מסכנות ומטפלות בי, בזמן שכל חודש באות איתי לבנק ומקבלות את מה שמגיע להם בעצם על זה שהן מטפלות בי בזמן שאני הייתי על כיסא. בחינם הם לא טיפלו. השמיים עידי, תודה, אסירות תודה למצלמות של בנק פועלים וסורוקה, שתמיד על המפה, גם בטוב גם ברע. מה שכן, לא משנה מה עברתי שם, אמיגוס, הצוות שם, לפחות מסוים שמכיר אותי והכיר אותי, יודע את הזוועות שעברתי במשפחות, במיוחד במשפחות, וראה גם חצי מהזוועות ואיך התנהלו אדם שלי במיוחד אחרי שהתרו אותם, במיוחד שהייתי אשפוזים ארוכים בבתי חולים. להיות שם הם אף פעם לא היו אמיגוס. שלא נדבר על אלו שגדלנו איתם. חוץ מאחים ואמי שגדלתי באמת, שזה היה שם קשר הדוק כל החיים, וגם עם הרבה, כי הצד שלה תמיד ידע איך לחמם, איפה להוציא אותי אף פעם לא בסדר, והילדים שלהם בסדר, בזמן שהבנים שלה, לפחות חלק מצל נובחוב, משחקים לנו אותה עברייני צעצוע ורק פוגעים גם בחסרי ישע, לפחות אחד מהם. שלא נשכח את הרימוני אלם שהוא זרק לאישה לבית נכה, שלא נשכח את הרכב שהוא שרף לאישה נכה, כי הוא לא ידע להתמודד עם אחד האחים שלה, אז הוא בא על אישה נכה. אבל הוא משחק אותה גבר בעולם הפשע, שלא תתבלבלו, בזמן שהוא הרס לאישה נכה את החיים. אשת חיל שרף לה בזמן שעל כיסא עם ילדים את הרכב, אבל הוא משחק אותה בן דוד העבריין המסריח שלא שווה יריקה. אז הנה למה אמיגוס, ולא מצטערת על אף פוסט, ואם כבר חיפשתי את המשפחה הביולוגית, זה בגלל המשפחה שגדלתי בה בתוכה. לא המשפחה, לא האמא והאחים, האחיות שלה והילדים שלה והחצי מהצד השני, היו כל הזמן מזכירים לי שאמא שלי ככה הביולוגית, שאמא שלי ככה, מגיל 0. שהיא זונה, שהיא זה. בגלל זה גם חיפשתי, אחרי שהגעתי לגיל מסוים, כי כבר הסקרנות שם הרגה, כי כל פעם בתור ילד שמחדירים לך למוח, שאתה בעצם לא שלהם, ויש מישהי שהיא מתנהלת ככה וככה וככה וככה, והיא בעצם זאת, אז הנה למה חיפשתי גם אמיגוס. כי מגיל 6 כבר היו מחדירים לי שאני לא דם שלהם. במיוחד הבני דודים שלי, שמשחקים אותה עברייני צעצוע, שהם לא ליצנים, שחלק יצאו הסמויים של הבילוש, גם מנובחוב וגם מהרפאילוב. למה הם קיבלו הגנה? כי הם היו סמויים טובים של הבילוש. חבל שהחברים שלהם לא יודעים מי הם באמת, ועדיין מוכרים מה שלא צריך לאנשים האלו. שיהיה המשך יום טוב אמיגוס, לא מצטערת על אף פוסט, ולא זלזלתי בכבוד של אף אחד, ולא צחקתי על אף ילד בילדות, אם אתה שלנו או לא שלנו. אז שיהיה המשך יום טוב. והנה הסיבה למה כל כך היה המרץ למצוא את הדם שלי, אחרי של שנים היו מחדירים לי שאני לא שלהם, ושבעצם אמי ככה וככה וככה, הנה למה פתחתי את התיק אימוץ. אז שיהיה המשך יום מבורך אמיגוס.